אני עוברת אלייך, רז סמירה, עוצרת של תערוכת סל צריכה עם חטא. כן. ספרי לי קצת על התערוכה, ומה הרעיון שעומד מאחוריה? זו תערוכה שבעצם באה לסכם שנתיים למחאה החברתית שהייתה בקיץ 2011, ולמעשה היא מסכמת את המחאה הזאת מכמה כיוונים. רגע, בעיקר... בוא נזכיר שזו תערוכת קרמיקה. רגע. היא תערוכה שהיא תערוכה שהיא באגודת הוזמנה למעשה הוזמנתי ליצור את התערוכה השנתית של אגודת הקרמיקה בישראל, ולמעשה הנושא הזה היה מאוד מאוד חם וגם התאים גם לקראפט וגם לארט, כך שזה התאים, וגם פתחנו קצת את התערוכה לאומנים נוספים כמו גדעון גכטמן, גיא גולדשטיין, מאיה אתון, שהם פחות שיש להם נגיעה, או אני אזכר שיש להם נגיעה לקרמיקה, אבל לא מזוהים כאומני קרמיקה בארץ. והאגודה הזאת שמכילה כ-600 אומנים, נעשה קול קורא ונבחרו 25 אומנים בלבד לתערוכה. התערוכה בעצם בודקת מה קרה למחאה במהלך השנתיים האלה. איך היא שינתה, אם היא שינתה... אז תני לי כמה רעיונות, כי עוד עדיין קשה לי להבין את, את העניין הזה של קרמיקה, כמו שהמוח שלי הרגיל מפרש אותו. תראי, כשאנחנו רואים... לבין, כן. קרמיקה זה לא רק כלים ודברים כן, זה לא רק מרקיות. בדיוק, אז אנחנו... יש היום חידושים טכנולוגיים רבים שאנחנו מכניסים לתחום הקרמיקה, אם זה שילוב של חומרים, אם זה עבודה יותר מדויקת עם הפורצלנים, אם זה חיתוכים מסוימים שכרגע אפשר לעשות, אם זה שריפות, אם זה צבעים מיוחדים. אז איך זה מתבטא עם הנושא? במה זה תני לי דוגמאות של עבודות? יש עבודה למשל שנקראת קהל, ולמעשה זה קבוצה של קעריות. שנעשות באובניים, אבל לכל קערית יש פתח שונה, ובתוך הפתח, כשאת מסתכלת לתוך הקערה, את בעצם רואה פה שפעור, והפה הזה הוא או שהוא קורא, או שהוא מבקש האכלה, או שהוא צועק, והפה הזה זה בעצם יציקה של הפה של האומנית עצמה. והפער הזה בין האדום הצעקני לבז', זאת אומרת, היא לוקחת משהו שהוא כאילו מהמסורת של הקרמיקה ומשנה אותו, עבודה היא של רונית ברגנה. יש עבודה נוספת שנקראת כחול לבן, שבעצם זה יציקה של תפוזים שהופכות להיות קעריות, וכשאת מסתכלת לתפוז בחוץ, מן ארגז תפוזים כזה, וכשאת מסתכלת לתוכו פנימה, את רואה שהכותפים, כותפי התפוזים, הם בעצם עובדים זרים. ובעצם העבודה הזאת מדברת על המהפך שהחברה הישראלית עברה, מחברה שקידשה את ערכי החקלאות והפטריוטיות והאחווה, ובעצם היום הענף התפוזים הולך ו... נסגר לצערי כן. הפרדסנות, וגם העובדים שעובדים היום בחקלאות הם למעשה עובדים זרים. איזה תגובות אתם מקבלים? אנחנו מקבלים תגובות מאוד מאוד חמות. אנחנו מקבלים תגובות שזה, שהתערוכה יש בה גם התייחסות נגיד למשל למחאת האוהלים, ליוקר המחיה, לתרבות הצריכה. יש אפילו עבודות שמתעסקות בקרמיקה היום כשרידי עבר בעתיד, שמדברים על תרבות הצריכה ומה אנחנו משאירים בעצם לדורות הבאים. כך שהתגובות הן תגובות שבעצם מאוד אישיות, כיוון שהנושא הזה הוא נושא שהוא סל צריכה בחף, נוגע לכולנו. ובאמת בשנתיים האחרונות יש יותר התעוררות בנושא הזה, וגם בתחום הקרמיקה היו הרבה מאוד עבודות שנולדו מהשטח. התערוכה הזאת בעצם נולדה מהשטח, מהעניין, מהדברים, ובעצם עשתה שילוב בין האלמנטים האלה שהסתובבו, שחשתי אותם או הרגשתי אותם, ועשינו מהם בעצם תערוכה שבעצם מנסה להכיל את... הנושא הזה של סל צריכה כמדד חברתי. צריכה, בוא נגיד צריכה. צריכה וצריכה. כמדד חברתי שבעצם משפיע על חיי היומיום המיידיים שלנו. כן, יפה. זה נשמע מאוד מעניין, אני חייבת להגיד את האמת. תודה רבה.